שלום צופים יקרים, עוד תוכנית של ישראל בידור מתחילה, והיום קים אור אזולאי משיקה קולקציה בעיצובה של כובעים כמובן, וכל הסלבס מתייצבים לפרגן, וגם בפינת הקרין שלנו לא תאמינו מה חיתקנו ומצאנו בעברם של לי גרינר, מייקל לואיס וסלבס נוספים. פתיח ומתחילים. צופים יקרים, כיף שהצטרפתם לעוד תוכנית של ישראל בידור, והיוש גם לנועה כהן שלא התאפקה וגנבה לי את הלוק. מה נסגר, נועה? דוד, אני בסך הכל מנסה להעביר את המסר שבמקרה הצורך, אם יקרה לך משהו לא עלינו, כמובן אני יכולה להיכנס לנעליים שלך. וואו, קמת היום במוד רדיקלי. מה לעשות? טוב, דוד, בוא נתחיל, כי יש לי מלא דברים מסתרים להראות לך. יאללה, לכי על זה. ככה. הסינגלים הכי קרינג'ים שלא ידעתם או לא זכרתם שהסלבס האלה הוציאו. כמו מי? נתחיל מהראשונה. אתה חושב את עצמך, האם זו ביונסה? האם זו ריאנה? וואי, זה להתעלף. לא, התשובה היא לא, זאת לי גרינר, ותלבושת מנצנצת, שגם אם תתאמץ דבי, ותאמין לי, אני ניסיתי, לא נצליח לשכוח. תגידי, והשיער, מה איתו? תקשיבי, זו פעם ראשונה שאני רואה זה, ומה היא חשבה לעצמה עם ההופעה הזאת? אני לא יודע מה אגיד לך. מדובר בתחרות הקדם אירוויזיון 2013, זה היה לפני שהיינו את הכוכב הבא לאירוויזיון וכל הפורמט הזה, והיא ניסתה את מזלה עם הראפר עומרי סגל, שידוע בכינויו 69, כמובן, הוא גם יש אחראי על קילר, על שיר הפריצה של נועה קילה. היא גם ניסתה את מזלה בכוכב הבא, אבל בוא אני אתן לך עוד רגע להתפעל מהשיר הזה ומהמובס של לי גרינר בשמלה הקצרצרה הזו. זוזי, אני מאחור, אל תדאגי, הכל פרש, תחייכי, עכשיו את מוכנה. וואו, נועה, אין לך מושג כמה אני מקלח עכשיו בגדניות הליווי שלה, אימאלה, איזה יכולנו להיות אנחנו. לגמרי, היינו עושים לה את הנאמבר. טוב, ככה, קטע נוסף, הפעם מבית היוצר של מייקל לואיס. מה? מייקל לואיס זמר? ממתי? לא זמר, דוד, ראפר, תראה. צריך לקחת החלטה ולהגיד, הכל הוא אפשרי, מה תרצה ונפליט, תמיד. וואי, וואי, איזה סוואג. תגידי, זה ערוץ הילדים? כן, כן, זה ערוץ הילדים. זה שיר מקורי שהוא כתב והוציא בשנת 2007, שנקרא אין דבר כזה, אני לא יכול. ואני חשבתי שהוא יודע רק לפתוח בקבוקים. מסתבר שהוא יודע היום לכתוב שירים, ועוד שירי מוטיבציה עם מילים עצימות וחינוכיות. נשמע רגע? נחישות, אמביציה וכוח רצון, תהיה אהבה, תקווה וממון. אז תקשיבו לי עכשיו ונגיד בקול, אין דבר כזה, אני לא יכול. טוב, ככה, את ניר, נירו, חפר, גיסנו, אתה זוכר? נו, ברור, איך אפשר לשכוח? אז ככה, תשמע, מסתבר שיש לו אח, וביחד הם להקת על חלל בשם אחים לוי. הגיוני. כן, והם הוציאו בשנת 2004 אלבום בשם הכי פשוט שיש, באלף, יאנו, אחי. זה הסינגל הראשון. הכרתי בחורות בסין ומרוקו. אני מבין שהוא לא יוצא מהדמות שלו ברמזור עם כל הבחורות. דוד, מי בכלל מקשיב למילים? תראה את אח שלו, חתיך. נועלי, את יודעת, הוא הכיר בחורות מסין ומרוקו ומכל העולם. שיבושם לו. אגב, הצופים היותר בוגרים שלנו בטח זיהו בקליפ את הדוגמנית ההורסת, שירז טל, שמככבת בו. נכון, תגידי מה עוד הבאת לנו היום לא? ככה, לקראת סיום אני רוצה להרים את האווירה עם שירו די מצליח של הזמר, היוצר, המלחין, הסינגר סונגרייטר, תום קשי. מה, אשליות? לגמרי. אשליות, את מכרת לי אשליות. את יודעת שזה היה צלצול של הטלפון שלי כשהשיר יצא, כן? טוב, תאמין לי, אני באמת לא מבינה למה לא מעלים את כל האלבום לספוטיפיי. אשכרה, טוב, אז לטובת מי שלא מכיר את השיר, אני רק אציין ואגיד שהשיר הזה יצא אי שם בשנת 2013, אחרי המרוץ למיליון ואחרי הפרידה שלו ושל אדל בספלום. זוכרת שם ביחד? אתה רומז שהשיר נכתב עליה? אל תכניסי לי מפה, נועלה. טוב, שיר ענף, בזה אין ספק. האמת שעוד לא מאוחר להזמין אותו לפה בבת מצווה שלך, נועלה. ובמעבר חד, נעבור לאייטם הבא שלנו. פגשנו שני מוזיקאים צעירים מוכשרים שגורפים משמעות ביוטיוב. למרות שהם משני ז'אנרים שונים לחלוטין. נכון, אוי פדלון ועדן מאירי, וגרמנו להם להשתתף באתגר מוזיקה הקוראה שלנו. בואו נראה. ראיון. מה המצב? עדן. כן. אתה מוכן לאתגר המוזיקה? של מרלי? של מרלי. שלשמו התכנסנו כאן היום? שמו התכנסנו, מוכן ומזומן. אוקיי. סיבוב ראשון, הרמקול שלפניכם ישמיע לכם מספר שירים אותם תצטרכו לזהות בהתחלה למשך 3 שניות ואחר כך למשך 8 שניות. הראשון לזהות כמה שיותר שירים לוקח את הסיבוב. היי. יאללה, בלגן. יאללה. היי. אני? ז'ו. למרות שהבאת יד, ואת יד, וואחד יד, אז יאללה, מסיבה בחיפה. מסיבה בחיפה. אחד אחד. יאללה, סגור. יאללה. טימי, תקשי עליי. פעם. זה היה מוכר, אבל כאילו. אני, אין לי מושג מה היא שמה עכשיו. שקובי. No woman, no cry. איך אתה לא מכיר? נקסט, בבקשה, נקסט. נקסט. תתעורר, מוטה.
איש רע של בילי. בילי אייליש. יקירתי. יקירתי. כן, ברור. יקירתי. סיבוב שני, עכשיו אתם תשמעו מספר שירים, תצטרכו להאמר. האם מדובר בגרסה המקורית או בקאבר? נייס. בבקשה, יפה. טיל. אתם רואים מתי אני שמחה ששנינו צודקים. טיל. בדד! שלוש, ארבע, ו... ו... אלם. מה? למה? עכשיו זה קורה? כן. לא, לא. זה לא זוהר. מה זה? של מי זה? אבל אנשים של פיאמנטה? אני לא ידעתי את זה. את ידעת את זה? לא. מה זה? בדעתי של זוהר. ככה כולם... מה זה? כולם זה של זוהר, נו, מה זה? יצאנו פיתה ואני במיוחד. מה זה? אנחנו רוצים פה חמרים. כל השבוע עוד דברים לעשות, אצלנו זה לא דיילי. ועד לחמישי אני לא נרגע, לא אוהב את זה. מחכה לסוף שבוע. הנה עוד שבוע, היינו פה. מה עשית? יפה, יפה, אחלה מרגי. סיבוב אחרון? כן. אנחנו נכריע את זה? יאללה, פליי! קאבר! איפה את יודעת? רושמת לי מקורי, רושמת לי מקורי. אני הולכת הביתה. שמש, פה מקצוען. אני הולכת הביתה. מה זה? הטוש לא נסגר. סיבוב ראשון את לקחת. כן. סיבוב שני, לא יודע איך רשמת שם מקורי בכלל. אז אני לקחתי. נכון. עכשיו אנחנו עושים סיבוב שלישי. סיבוב שלישי. באוזניות שלפניכם מושמע השיר החופר של השנה. בייבי שקר. נסו לשיר שיר שלכם בזמן שאוזניות עליכם. מי שיצליח לשיר בלי לזייף או להפסיק, ינצח את הסיבוב. אתה תתחיל. יאללה. יאללה. איך אני אשיר ככה? וואי, וואי. אכלתי אותה. וואי, זה קורע. טוב, אני אנסה. יואו. אני לא שומע את עצמי בשיט עכשיו. אוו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 ו
היום זה קצת פחות, מרגש אותי אכפת, יצאנו לרחוב. בבקשה, נשמה. אני זייפתי מספיק. אני זייפתי מספיק. לא זייפת בכלל. טוב. בהצלחה לי. וואו, זה קשה, זה אימאלה. ואיזה קור בחוץ, זה לא בסדר. המילים שלך הקפיאו את החדר. אימאלה, אימאלה, נראה לי זייפתי את המוח שלי. לא, תורידי. אתם מוכנים להכרעה? נו. עדן עשה יותר שניות. חיים שלי ניצחת! זהו, ככה זה נגמר. אני יוצאת מפסידה וזהו, ביי. ביי. תודה רבה למשתתפים שלנו, ואם תהיתם כל המוצרים שראיתם בכתבה באדיבות House of Marley, מותג סאונד סופר איכותי ומתקדם. ולא פחות חשוב, בסטייל ברמה. ועוד יותר חשוב, גם מחומרים ממוחזרים, קצת חשיבה ירוקה, נועה להם. אתה אומר לי, ברצינות, כל יום אני רבה איתך לא לשמש בחד פעמי. בסדר, בסדר, ואגב, יש לנו הטבה לצופי ישראל בידור, ייכנסו עכשיו לאתר House of Marley, נזינו את קוד ההטבה Marley 30 שמופיע כאן למטה בדיסקריפשן, ותוכלו לזכות ב... 30% הנחה על כל המוצרים החישובים באתר. בול. ועכשיו, מיוזמת לכובעים, קימו אז אולי... האישה והמקבץ. בדיוק, השיקה קולקציית כובעים בעיצובה לטרמינל X, וכל הסלבס הגיעו להוריד בפניה את הכובע. וואו, דוד, איזה משחק מילים שחייב לרדת בעריכה. בקיצור, בואו פשוט נראה. חברים, אני כאן בהשקת קולקציית הכובעים של קימור אזולאי. מה קורה, קימי? בסדר, יפה שלי, מה איתך? אז מה את אומרת? כאילו, השקת קולקציה זה מרגש, בטח עבדת על זה מלא זמן. כן, עבדתי על זה מלא זמן, עבדתי על זה שנתיים. אז יש בעצם מבחר, אני רואה ענק של צבעים, מה הפייבוריט עליי? התחלה לבן היה הפייבוריט שלי, כי הוא הכי חגיגי, וגם לבן זה צבע אהוב עליי. אבל ורוד תמיד מנצח כי זה ורוד. ומצד שני, יש פה את הטורקיז והכחול שהם כזה חותרים את דרכם. אני אגיד לך את האמת, אני באתי לכאן בשביל מטרה מאוד פשוטה. אני באתי לבדוק מי חבר ומי טרמפיסט. אני רוצה לבדוק מי מכיר אותך. מה את אומרת? את סומכת עליהם? תראי, יש כאלה שאני בדורה שיפלו. שיהיה בעצמך. מה סבתא שלי יודעת. עד עכשיו הייתי עם כובע, איזעתי, אז הורדתי את זה. אוקיי, אני מוכנה שי? כן. אז ככה, האור בקימור אזולאי, זה שם שני או שם משפחה של האמא? האור זה השם השני. הוא שם שני. נכון? הם
שם שני. יפה. אוקיי, שאלה מספר 2. על פי מה שקי מספרת, כמה כובעים יש לה בארון? מיליון. אין סוף. אוקיי, זו תשובה קצת מתחכמת, אני לא מקבלת את זה. 86 ומשהו. קי, כמה כובעים יש לך בארון? מלא, יותר מ-300. תשובה הזו, אנחנו לא מחשבות לך כי זה שליף. בסדר, אבל זה שליף שהמורה מסתכלת. 300. יפה, יעל! באמת? אני כזו מוצלחת, אז אני יודעת תשובות. אופס. קי משתתפה במלא סדרות. איזה סדרה הייתה הראשונה שהיא פרצה בה? בנימות. יפה, יואו, סורי, שירלי, אל הייתה לפניי. די! אלת. לא. לא, הבנים והבנות. יפה. הבנים והבנות. יפה! כמה עוקבים יש לכימור באינסטוש? 340. 470. שירלי! יאה! 400 אלף? קצת יותר? 420. עוד טיפה. 50-60. 430. 430? ותוסיף תווי כחול. 670. תעלה בריבוע. 2.5 מיליארד. איך קראו לדמות של קים בסדרה? יש לה את זה. אין לי מושג, אבל מתאים נועה. קים? ומה השם משפחה? אז אולי? קים ביטון. קים ביטון? קים ביטון. מה? ביטון. ביטון. וואו. באיזה פסטיגל כימור השתתפה תהי מרוכזת? והיא לא הייתה פסטיגל. יפה! היא לא השתתפה. נכון! היא לא השתתפה. אני לא יכולה, את פשוט BFF. היא חברה שלי גם. לא השתתפה בפסטיגל. שירלי צדקה! כי את כאילו לא היית בטוחה, אז סורי. כאילו... כמה אחים יש לקים? למיטב ידיעתי, ממני יצאו עוד 3, לא 4, איבא, כמה עוד? לא, ממני יצאו עוד 3, מה קורה עם מעבר? אני לא יודעת. 1, 2, 4. יפה! איך קוראים להם? אני יודעת קוראל. נכון. תראי, אני אעזור לך. קוראל, קים. קים. כן. קייל. ו... קורן. יפה! ושמת לב שכולם מתחילים בקוף? כן. תהיה לך איזה רפרנס למשפחה מסוימת? אולי משפחת קרדשיאן? היא מתה על האות קוף. טוב חברים, אז גילינו מי חבר, מי טרמפיסט ומי המנחה שבא לקחת מתנות חינם. אז עד כאן מחזירה לכם את השידור לאולפן. דוד, איך לא החזרנו את השידור עם כובעים על הראש? אני לא צריכה להבין. וואי, האמת שזה רעיון טוב, אבל את עם כובע זה באמת כמויות של יופי מתפרץ שלדעתי הצופים לא יוכלו לעמוד בהם. מה שקרה. טוב, בקיצור, המון בהצלחה לקי מאור אזולאי, ותודה רבה לכל הסלבס שהשתתפו, וכמובן, תודה רבה לנועה כהן שהנחתה לצידי כאן היום. נועה כהן, זה יפה זה. אנחנו נתראה בתוכנית הבאה שלנו כרגיל בכל יום שני וחמישי. ובינתיים אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. ביי.